רוצה עתיד ואקדמיה, רוצה ללמוד ולגדול, רוצה מקום ערכי שייתן לי לימוד של קודש בחול. יש רק מקום אחד שמרגיש בו יכול, שילוב של טכנולוגיה ותורה, מקום שיש בו הכל. הישיבה התיכונית דורמותה של מרכז אקדמי לב, אקדמי לב, אקדמי לב. הישיבה התיכונית דורמותה של מרכז אקדמי לב, אקדמי לב, אקדמי לב. הישיבה התיכונית דורמותה של מרכז אקדמי לב, אקדמי לב, אקדמי לב. הישיבה התיכונית דורמותה של מרכז אקדמי לב, אקדמי לב, אקדמי לב. אז הוואי מגניב, יש אחלה חבר'ה ואין על המורים פה, מעבדות איכות וגם בית מדרש, חוכמה שתפתח עולמות. יש רק תלמיד אחד שמרגיש פה יכול, שילוב של טכנולוגיה ותורה, מקום שיש בו הכל. הישיבה התיכונית במרכז אקדמי לב, אקדמי לב, אקדמי לב. הישיבה התיכונית במרכז אקדמי לב, אקדמי לב, אקדמי לב. הישיבה התיכונית במרכז אקדמי לב, אקדמי לב, אקדמי לב. הישיבה התיכונית במרכז אקדמי לב, אקדמי לב, אקדמי לב.